שומר, אתה ישן? סליחה אם אני מפריע לך. אולי אתה רוצה קרי? אולי אתה רוצה סמיכה? תגיד, אתה חרש? מטומטם? תענה כשמדברים אליך. היה להקשב? אני תפס אותך ישן. שומר, אתה לא יודע אסור לחרוב. לא מפקד, זה טעות, אני פשוט לא ישנתי. אני רק נמנמתי. אתה מה? אני נמנמתי. המפקד, אתה מבין? אתה לא מבין מה זה נמנמתי? תגיד, אתה מנסה לעשות צחוק מהמפקד שלך? אני לא עושה שום צחוק, המפקד. תגיד מטומטם, אתה מנסה לדבר כמו אני? אני מדבר כמו אתה? כן, אתה מדבר כמו אני. אני לא מדבר כמו אתה, אני חושב אתה מדבר כמו אני. אתה עושה צחוק מהשפה שלי. אני לא עושה שום צחוק, המפקד. אתה עושה צחוק מפרסי? אני חושב, המפקד, אתה עושה צחוק מפרסי. אולי אתה פרסי? אני פרסי אסלי מאסבהאן, גרתי באבאסבאד. אבאסבאד? אז תגיד, אתה מכיר יעקב יעקביאן? בטח, המפקד, הוא התחתן עם רוזה בחשיין. אתה גיס של רוזה בחשיין? בטח, המפקד. אתה יודע, רוזה בחשיין היא הבת של הבת דודה שלי. באמת? חביבי. הרי آقا من اصفهان اومدم. کجا بود این همه ساله؟ من پیاده اومدم از اصفهان. من تو را خیلی دوست دارم. میخوام تو را ماچ کنم. میخوام تو را بوس کنم. بانی بزندو! اینا خیلی نایم باید! سلام مفکر! مفکر را باید! حالی لوده مفکر! خیلی بخواه خبر سبا تیریاد! بیا را باید! حالی لوده مفکر! برا خبر شبدن! بود باید تباید! بطویه باید! كده مفكات باید! كده مفكات! أنا شغل بلي بس هون بمشي الملكات باید! كده مفكات! لا هنا! كده اسمعي بدك! آروم بارون ملت میشه رارم بروشه آرام میشه آروم بارون شمس! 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 ما הולך פה? כל הבסיס וכל הנוספה ואתם רוקדים! למה כוננו אותם מפקד? מה קרה? תקיפו אותנו! בשטומת העיריות! לא המפקד, זה לא כפה זה פה שומר גיבור אבל מה נפלט לו צרור לא בכוונה ספר למפקד מה קרה המפקד, אני נמנמתי מתי הוא חשב אני ישנתי ואז שמעתי טרור זה המצב חירום המפקד הצרור עבר לו על יד הפנים אבל מה במזל לא נפגע יכול היה להיות עיוור ברוך השם לא עיוור אבל מה האוזן שלי בלי הכרה מסלסלת בלי סוף שמש תפסיקו לשגע אותי מה קרה? פתחת פה התאחדות או לפרץ? לא המפקד, למה אתה מדבר ככה? זה שומר מה נמנם האחות שלו מה קוראים אותה מלכה אם יעקב יעקביאן זה כמו אח ואחות אבל מה, איתו בבית ספר למדה רוזה בחשיין מה בגיל צעיר קיבלה עד אמת אבל מה יצאה מזה בנס אתה מבין מה קורה פה המפקד? שמש תפסיק למבין את הביצים ותפזר פה את ההפגנה אנחנו נמצאים לפני התרגיל הגדול אתה מבין תגיד אחד כן המפקד! קרב אצלך בידיים! כן המפקד! כוסום הכלבה תמות